דווקא בישראל בחר הנשיא החדש-ישן של רוסיה, ולדימיר פוטין, כיד הראשון לביקורו מאז שנכנס לתפקיד. לא בשביל השיחות על המזרח התיכון המשתנה, ולא בשביל השיחות על תוכנית הגרעין האיראנית הוא הגיע לכאן, אלא במטרה אחת, להמשיך ולהנציח בתודעה העולמית את התפקיד של הצבא האדום בניצחון על גרמניה הנאצית. הוא לא רק חרופה. И мы должны сделать все от нас зависящее, чтобы преступные нацистские доктрины, в какие бы одежды они ни рядились, остались в прошлом. Это андарта лезехар хаэлея цава дом амумукэмэд бин Танья, Игия Путин Лахнох, Яхадим Насия Медина Шимон Перес, Вероша Рият Натания Мирьям Файнберг. Беносав, Ларуя Гиу Шешмот Музманим, Умеот Аншитик Шоре Толамит. את האנדרטה פיסל הישראלי חן וינקלר, זאת בעקבות היוזמה של ראש הממשלה נתניהו והרעיון אותו הקטה דינה מרגולין, יועצת ראש הממשלה לשעבר. באנדרטה שלפנינו מתרוממות שתי כנפיים לבנות, הן שהיכו את שתי הכנפיים השחורות. הצבא האדום הוא שהפך את השחור ללבן. אדוני הנשיא העם היהודי נושא תודה היסטורית לעם הרוסי. לאחר חנוכת האנדרטה החל החלק הפחות חשוב עבור נשיא רוסיה, אך המרכזי עבור ישראל. את הביקור של מנהיג בסדר גודל כזה היה חשוב לנתניהו לנצל על מנת להשפיע בנקודות החשובות עבור ישראל. על הקהילה הבינלאומית להציב בפני איראן שלוש דרישות ברורות: הפסקת העשרת כל האורניום באיראן

Ракцалами муршу лейканес левей На фоне событий на Ближнем Востоке еще более возрастет необходимость решать застарелые конфликты. Прежде всего, арабо израильские призываем стороны возобновить переговоры. Это единственный путь к урегулированию. Путь к урегулированию. ואני מוכן לשתי האפשרויות האלה, אבל פשוט חייבים להתחיל לדבר. ואני מקווה שתעביר את המסר הפשוט הזה מחר בפגישתך בבית לחם. במסגרת ביקור בזק של 24 שעות בלבד, הלו"ז של פוטין היה צפוף למדי. משם הוא המשיך לבית הנשיא לארוחה חגיגית עם פרס. רוטין הגיע לארץ עם פמליה של 300 אנשים, בהם יועצים, שרים ואנשי עסקים. ליממה בלבד במהלכה הוא התמקם במלון קינג דויד. כל 270 חדרי המלון נשמרו במיוחד בשבילו. בישראל ניסו לרצות עד כמה שניתן את נשיא המעצמה הקרה. רק לא נראה כי זיכרון של אירוח חם יכריע מול האינטרסים של רוסיה.